עידו אוברן לשחק ראשון בדיוק כמו באליפות לפני 25 שנה שכולנו זוכרים מה קרה שם, חלקנו זוכרים, חלקנו לא בגלל הזעזור. כן, האליפות באורקי ברכיסטנילנד הסעודית, בה הוא עשה את, אנחנו לא יכולים להגיד את המשפטית מה הוא עשה שם, אבל המילה מושט כבר פותח את הקריירה. הוא מושט, אבל זה לא. מושט. מושט פותח את הקריירה. מושט, מושט. כידוע, המהלך הקירגיזי ידוע להתחיל עם שמות של דגים, כדי להסריח לשחקן השני את האווירה. ואת הבונוס, כאן אנחנו רואים את חגי. חגי תוקף את הבונוס, את היעד. אנחנו רואים את דור כהן במהלך הרגיל שלו לעשות עין הרע בזמן בונוסים. הוא עבד אז בזמן הרבות היום. אנחנו רואים את הבננה, הוא מוכנה להגיד המאמן, אבל הוא הולך בקרח שלו את הבונוס. האם זה יהיה מטופל או מטופש? קדימה. כן, אנחנו רואים את דור כהן מעביר את הביקורת שלו על המשחק, יש סיבה שלא נותנים לו להשתתף. דור כהן כנראה לא זוכר מה קרה בפעם האחרונה שהוא קרא לחגי המטופש. זה נגמר בזה שחגי עשה פרצוף עצוב. ומטופש. ואנחנו רואים את התפוח, התפוח האדום, יש שיאמרו שזה התפוחים האדורים המגעילים האלה שחיים מצוקים סוכר על מקל. אה, זה שם המשפחה של אלונה קמחי? וישט. בן אדם אחד הבין את הפאנץ' הזה, וכל השאר נדבקו כולם, נכון? כן, כמו האליפות ב-45, שם נדבקו כולם במגפה הידועה. זה היה, ובעצם חגילר, הוא היה, זה היה האליפות הראשונה שלו, כי הוא היה מפחר עד אז, אבל הוא מת בהמלכה, וחגילר לקח את הזהות שלו, הוא מדבק לחגילר, הוא היה מפחר. אתה רואה פה הכנה של הנביאים, הכנה כמעט מתגרה, כמעט אומרת, אתה לא נתנו לך לשחק ולא היו צריכים לתת לך לשחק גם היום, אתה תלך מפה, אתה קאקי, מתוק. כאן אנחנו רואים הנביא מונחים פה כמעט כמו על מגש של הנביא. אני רוצה לראות עכשיו את חגילר מתגרס חגילר ושם רק עוד אחת ומקבל 100 נקודות. אנחנו רואים פה מעלה, הם לא משחקים את הלוח, הם לא משחקים את השחקנים, הם משחקים כי הם רוצים כבר ללכת הביתה. נסתכל על המהלך הזה, בוא נראה בכמה. יש פה הזדמנות למה נקודות? רש, רש, לא? רש, רש, רש! שלושת המילים שמתארות את עידו כהן נכנסו כאן. חגילר, אני חושבת שעידו כהן בא מוכן עם מזלים. אני באתי, אני אמרתי לראשון הרייש. אני אמרתי לראשון את הרייש, כאילו. כן, אנחנו רואים את התפוח עדיין על השולחן. יש פה עדיין את אהבתי. שים לב שהם מתרסקים לאהובתך בננה, הם כאילו עושים לך דווקא. אבל הכל עוד פתוח, הכל יכול להשתנות. אפשר לעשות מילה נורא ארוכה שאפשר במייב, אבל בואי נשים לב שיש לנו כאן שלושה בונוסים פתוחים בלקיחה. כזה פשוט, כזה נוח. בוא נראה איזה בונוס של הכבל. זה לא, תעביר אותך כבר אובוס בית חגי. ואנחנו רואים את דור כהן מנצח, דור כהן מנצח, ועוזרים לדרום לו שוב לא להיות מסוגל. יוני, בואו נעשה סיכום. בואו נראה את השלושים. 29, הידוע את זה. אני מערך ישיבית. אוקיי, אז אני חושב שאנחנו רואים כבר על הלוח מי ניצחה פה. מחשב IBM, לוח. קירה 173 נקודות. אני חובש את כובע הבונוס הרשמי. אתם שמים לב שהוא לא אדום. ניסיתי לצבוע אותו ואז הצהוב הפך לכתום, ממש כמו בשיר של פאפה נחמד. שירה, בואי נעשה פוטו.
לפני שתקבלים את הפרס. את יכולה לעשות פה זאת, אביה תלכת, זה אמירות סיכום על הטורניר, על הלפי. חוס וחגי. זה היה מאוד מעניין, מאוד תחרותי, ברכות הניצחון. מקווה שנעשה את זה שוב ושוב. טוב, חגי, בואי נעלה רק לחצת יד. ועכשיו סקירה, סקירה, סקירה. אנחנו רואים בימוי של התאורה, הבימוי הזה הוא מקצועי, הוא לא רוצה תמונה שיש לה חושך, זה לא הולך לאינסטגרם. זה לא, נשחק לגמרי. אגיד לך זו המקום שלך, יש פרס? זה לא הפרס? אבל נחשוב, אולי נשלח לך. הנה הפרס שלך, תגידי מה את רואה פה. כי תלכו אותה. כי תלכו אותה. תודה רבה. תודה רבה לכולם. תעשו לייק ללא לימוד ונאחל אתכם על עוד אירועים. ביי.